המועמד של השר בן גביר לתפקיד המפכ"ל, ניצב אבשלום פלד, הודיע היום על הסרת מועמדותו. בתגובה, השר בן גביר הודיע בכוונתו להגיש במקומו את המועמדות של מפקד מחוז חוף, ניצב דני לוי. אנחנו רואים איך בן גביר כובש עוד ועוד חלקות. מחוז חוף זה דוגמה מעולה. הוא הביא לשם קצין בשם דני לוי, שמאוד התקרב לשר ולסביבתו. ומרגע שהוא נכנס לתפקיד, אנחנו רואים ניסיון דרמטי לצמצם את חופש הביטוי, לצמצם את המחאות. משטרת חדרה קיבלה הוראה להפריע, להטריד, להטריד את ההפגנות שלנו. מה העניין? תפסיקו לתפוס את זה, אתה יודע? זה לא משנה מה היה בחקירה, יש הוראה מלמעלה שאתם הולכים לבית משפט. קצין הבילוש, שיש לו צוות גדול שהוא מתעסק חלק גדול מאוד מהזמן שלו בהפגנות, זה מה שהוא צריך לעשות במקום לטפל בפשיעה. המפגש החריג הזה התרחש בתחילת שנת 2023. מצד אחד של השולחן נמצא חבר הכנסת צביקה פוגל מעוצמה יהודית, שהבוס שלו הוא השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר. מהצד השני, תת ניצב דני לוי. המפקד של דני לוי לא ידע לפני ולא ידע אחרי. עכשיו דני לוי הוא המועמד של השר איתמר בן גביר מעוצמה יהודית להיות מפכ"ל המשטרה. מה שאת רוצה לתמרת, שפשוט מבינים שככה מתקדמים במשטרה. מי שמתמסר, מתקדם. ופה צריך להבין שוב פעם למי מתמסרים, לעבריין מורשע, לכהניסט, לאדם מסוכן.